עכשיו לדוח מבקר המדינה שהתפרסם היום. את עיקר כותרות הדוח משכו התמלוגים מאוצרות הטבע והטבות המס לחברות הגדולות, אבל השופט בדימוס יוסף שפירא התייחס גם לנושאים מקומיים. אביב עזוז מצטרף אלינו עם עיקרי הדברים. ערב טוב, אביב. ערב טוב, מורה. נתחיל עם תאגידי המים האזורים שסופגים המון ביקורת בשנים האחרונות. המבקר התמקד בתאגיד פלג הגליל שבאזור הגליל העליון, הוא מצא שם מינוי בעייתי. המינוי הבעייתי הוא של מנכ"ל החברה, עמוס רודין, שהוא גם מנכ"ל חברת סחר, שהיא לקוח של תאגיד פלג הגליל. בעצם יש טעם לפגם בעניין הזה, והטענה של מבקר המדינה זו שעמוס רודין התחייב ביום שהוא קיבל את התפקיד הזה, לעזוב את התפקיד בסחר, וזה לא קרה. זה מה שנכתב בדוח. משרד מבקר המדינה רואה בחומרת התנהלותו של מנכ"ל פלג הגליל, נראה שניגוד העניינים שבו נמצא, המנכ"ל אפשר את המשך העסקתם של היועץ המשפטי ורואה החשבון, אף שהם משתמשים באותו תפקיד גם בצחר, זאת בלי שפלג הגליל בדק חלופות אחרות. אכן, טעם לפגם, כמו שאמרנו. כן, אני רוצה לעבור לנושא הדיור הציבורי, שגם מספק לא מעט עבודה למבקרי המדינה. הפעם כותבים שם על השימוש שלא ראוי בדירות ציבוריות. הדיור הציבורי גם מספק לנו לא מעט עבודה. רק לפני שבוע תיעדנו בקרמיאל אם חד-הורית שפתחה אוהל מול בניין העירייה שם, בגלל שלמרות שהיא זכאית לדיור, היא לא מקבלת אותו. מה שאומר מבקר המדינה, יש דירות, אבל האנשים הנכונים לא מקבלים אותם. כל מיני ארגונים וכל מיני תאגידים, והשד יודע מה, כן. מקבלים דירות שאמורים להגיע לזכאים. יש גם בעיה עם מחירי הדיור, שלא מתעדכנים. וזה מה שכותב לנו מבקר המדינה. כ-240 דירות משמשות כיום שלא למגורי זכאים. הוזכרו לי עדים שאינם מוגדרים יעד ציבורי ואין משמשות למשרדים. מגורים של עובדי רשויות מקומיות ושל עובדים בעסקים פרטיים. הכל על חשבונם של זכאי דיור ציבורי הממתינים לדיור ציבורי לעתים שנים ארוכות. עצוב. עצוב מאוד, אביב. בוא נסיים עם נושא שגם אנחנו עסקנו בו לא מעט לאחרונה, פרקי התעשייה בפריפריה. מיזמים מדהימים שאמורים לפתור בעיות תעסוקה באזור. אנחנו את הפארקים הקיימים מלווים מיום היוולדם בעצם, מלווים גם פארק שעוד לא קם בכיסרא וסמיע של המגזר הדרוזי. בעצם אין תקשורת בין משרד התמ"ת שאחראי להריץ את כל המיזמים האלה, לרשויות שהפארקים נמצאים בתחומם, לבעלי עסקים. ובעצם זה גורם לזה שהפארקים האלה לא מתרוממים. יש הרבה מקומות ריקים. וחבל, אפשר שכך. לייצר עוד הרבה מקומות עבודה. בדוח נכתב נמצא כי חלק מאזורי התעשייה מאוכלסים חלקית בלבד, והפוטנציאל התעסוקתי שלהם לא ממומש על אף המשאבים העצומים שהשקיעה הממשלה בהקמתם ובפיתוחם. למשרד התמ"ת אחריות לאי הצלחתם ובידיו האפשרות ואחריות לעשות כל מאמץ להביאם לידי שגשוג. ראינו כבר דוחות יותר גרועים. היום זה מינורי, זה רגוע, זה דברים שאפשר וכדאי לטפל בהם, ואני מקווה שכך יעשו. ועם זה אנחנו נסיים. אביב, תודה רבה. תודה לך.